דקה. שוב מסיללה, עכשיו זהו רנטו. נו, שיצאו כבר מהפלונטר שם. כדור ארוך לכיוונו של קיינן. לשחק קדימה, לשחק עם הרבה שחקנים בחלק הקדמי, ואתה יודע, כשהשחקנים האלה מגיעים למצבים ברובם, הם יודעים מה לעשות עם הכדור, וזה מה שחשוב, בשביל זה אנחנו רואים הרבה שערים במפגשים ביניהם. דייביס. מוריץ'. דייביס. טעות עכשיו של רוסו. מקאסי לא מנצח מהליגה השנייה, ובכל זאת מצליחים להתבלט גם בליגה הראשונה. אבל האיש הזה הוא אחד מהם. הנה נטויה. רדי. דייביס. שנה כיוון, מוצא את אדרי. סירה נהדרת של דייביס. אדרי עם ההקפצה. אבל קרוסה נמצא שם ראשון. דייביס! נבלם. מוריץ' עם ההגבהה. ורדי. איזה תרגיל מכינה מכבי הרצליה. 5 שחקנים בחומה. דוידוביץ' מוכן. דייביס! הכדור הולך החוצה. הכדור הולך עכשיו לרפאלוב. הנה מסיללה, וגלישה טובה מאוד. והכדור נשאר של הרצליה. אני לא בטוח. גם אני לא. זה כמובן במקביל אלינו. ספורט 2. רדי. זהו דייביס. מקאסי. אדרי. משאיר טוב למקאסי, שוב אדרי. בוקסנבוים פנוי בפינה. ועכשיו זו עבירה לזכות חיפה. צפוף במרכז. 3 בעיטות של רפאלוב לשער, אבל אף אחת לא למסגרת. זה אומנם לכיוון השער, אבל לא למסגרת. רדי. משהו לספר עליו הביתה. הרבה בורות כאן במגרש. בוקסנבוים. לרדי. הקפיץ קדימה. מה היה בחדרי ההלבשה? אני מקווה ששני המאמנים לא היו מרוצים. מיכל גרונלנד, מה שמעת מרוני לוי? טוב, אז מהצד של רוני לוי אתה יכול להיות בטוח שהוא היה מאוד מאוד לא מרוצה ממה שהוא ראה במחצית הראשונה, ועוד אמר לשחקנים שלו, תשמעו, או שהמחצית הראשונה הייתה חימום בלבד, או שאנחנו הולכים להפסיד את המשחק הזה. אי אפשר להמשיך ולשחק ככה, לא ממש... בחלק הקדמי, לעשות מהלכים הרבה יותר מהר, הרבה יותר מדויק, ולהשיג את שער הניצחון. לגבי עומר בוקסנבוים, התלבטו כאן במחצית האם להדביק לו את הראש או לתפור, וחששים לתפרו. בואו נראה את ההגבהה הזו עכשיו של אדרי. שלא יגיעו לכדור. אדרי נבלם פעם אחת עם ההגבהה. עכשיו זהו קנט. צריך להקפיץ כדור. שוב אדרי. מקאסי. דייביס. רדי פנוי. רדי כמעט מקבל את הכדור. קטן עם עוד פריצה מימין, אבל הפעם הוא נבלם בצורה טובה על ידי דייביס. קצת טוב. אין כאן עבירה. נגיחה אחת. דייביס. כדור נבלם ברנטו. עקוב. 2-1, עומר פרץ קבע שוויון זמני בדקה 52, אבל נבחרת הזו מפסידה. בוא נראה גם התקפה, תכף נדבר על זה. קמנן עכשיו מנסה להכניס כדור למוסרלית. הנה התעלות של אדרי עכשיו. הרחקה פעם אחת, עבודה טובה שם של ההגנה. השער הזה רגע לפני, ממש דקה אחת לפני, פרדי אומר לו, תיבט מרחוק מהרן, תיבט, אם אתה יכול תיבט, הוא בעט, כבש, שער היסטוריה. יפה, עכשיו ניסיון לשלוח את קמנן, זה יכול להיות מצב מסוכן. קמנן עכשיו לתוך הרחבה, כדור רוחב שלו, זה תגלת השני! אנחנו בינתיים מציגים לכם את השאלה השנייה בחידון המחזור, באיזו קבוצה לא שיחק אורן ניסי. בינתיים קמנן עכשיו עם ההתקפה, שוב קמנן, 1-0 מכבי הרצליה, 62 דקות בתוך המשחק, כפר סבא עכשיו תחפש את השוויון. דיוויד שולח כדור מצוין עכשיו לאדרי, טלקר בעקבותיו. מוסטרליף ממתין לכדור הזה בתוך הרחבה. רדי רוצה לשחרר את...
צריך לבדוק עד כמה השיא הזה של מכבי הרצליה שווה פרסום. דוידוביץ' קולט. ככה בשקט, מסתנן לו שלב מנשה בין שני הבלמים של מכבי חיפה וכמעט מכניע דוידוביץ'. אחד כבשה עונה מכבי הרצליה בנגיחה. עכשיו כדור הקרן הזה דייביס, דוביץ' עודף. ועוד נגיחה של בוקסנבאום. זה מורחק. כדור הקרן מוצא את הראש של דייביס שבא מהעורף. דוידוביץ' עודף. עוד נגיחה של בוקסנבאום. ועכשיו דייביס אל קריספיס. הם הגיעו לכאן, חלקם הגדול מאשדוד. והנה אוחיון מנסה למצוא את מקרייב, אבל זה לא הולך טוב. האיש הזה הגיע מווינטרטור בליגה השנייה בשוויץ. ניסיון לכדור ארוך למקרייב, נעצר נהדר אצל דייביס. ווקומנוביץ' נעזר בידו. ישן מלפני 14 שנים, בעונת 94-95, שתי הקבוצות הללו נאבקו כנגד הירידה במחזור האחרון, עד שמגיעה אשדוד ולוקחת דרך רביבו. מקפיץ את זה למקרייב עם הרבה רגש. דייביס הצליח להרחיק.